שנקרא יצר של חשמה, ועושה תצווי. שאלנו שאלה, מדוע בפרשה הזו, בתצווי, לא מוזכר שמו של משה רבינו? מזמן שמשה רבינו הופיע, פרשת שמות, פעלה, תמיד הופיע, יש איזה פרשת, נעזוב חלק ראשון, מזמן שמות והערה בו ושלח, יתרו, משפטים, תרומה, והלאה. למה בפרשה הזו לא הוזכר שמו של משה רבינו? שבתור הזה, אמר פעם, חזרתי על זה, אצלי רק פשט, יש רות, פורים זה להזכי. יש כמה תירוצים, לדעתי, התירוצים שאני אומר אותם, כולם אמיתיים. התירוץ הראשון בפשטות, פשט, הפרשה הזאת, על מה למי מדברת, ואתה תצווה את בני ישראל, כל השם יזעזח, למי מדברת כל הפרשה? כהן, כהן, לכהנים, זה הפשט. זה תירוץ ראשון לדעתי אמיתי. התירוץ השני הוא, ולא שלי, הראשון זה שלי. השני הוא, בפרשה הזו יש 101 פסוקים. כמניין? מיכאל. מיכאל. מה אנחנו נתפוס? זה יפה, מי שמגרה. השם של משה רבינו, מם, שין, ה. מם, שין, ה. מם, הנסתר. מם מה? הנסתר. גם כן. מם, כמה זה? 40. 40. מה אחרי? משה, מה אחרי מם? שין. שלוש. כמה הוא הנסתר? שלוש. יוד פה. שישים. שישים. ביחד? מאה. מאה. ה, משה, ה. האות הנסתר מה היא? א', ביחד כמה זה? 101. הנה כאן נסתר משה רבינו עליו השלום בדרך שנסתר. התירוץ השלישי, אני דעתי חשוב, אבל קשה. וזה נוגע לנו, אנחנו, מה התירוץ השלישי? אמרו, מכיוון שמשה רבינו אמר... ממעין, מחננה. מחננה. אשר כתבת, איפה אמר את הדבר הזה? פרשת כי תישא. אה? עוד שתי פעמים. מה זה בלדת תנ"ך? עוד פרשת כי תישא. כי תישא. עוד... מכיוון שאמר את המילים האלה, מהדברים האלה, זעזע אותנו. אף על פי שאמר אותם, בתנאי, או תמחול או תמחול, התקיים דבריו של משה רבנו, ומה? עשה הקדוש ברוך הוא שבפרשה הזו שמו לא מופיע. ‫הוא אומר מה שאמרתי. ‫-כן, כן. ‫-אחר אפילו התנאי מתקיים. ‫זהו. ‫-אפילו זה לפרשה לפני? ‫-מה? ‫-אפילו זה לפרשה לפני? ‫-הרי, כי זה שבוע הבא. ‫-וכי חייב להיות הפרשה, ‫הייתי להתקיים בדבר הזה. ‫-אין מוקדם ומאוחר בתורה. ‫זה בתור שלי. ‫לדעתי זה מתקבל על דעת. ‫על זה רציתי כאן כמה דברים, ‫ללכות דיבור. הרבה נכשלים. אני רק אולי בתור שאלה, אתם בוודאי נפגשתם, הוא לא אומר עליכם, שמעתם פלוני אלמוני, אני בטוח. ארור יהיה. לא שמעתם את זה? ארור זה כללה. עכשיו אני כאן מונה, עוד מעט אני אגיד מה יש לי כללה. למעשה, יש לי מנהג, חולקים על השיעה חכו. כאשר אני בא לחתן, ואני רוצה שנישואים יחלים, אני מדגיש, לפעמים אני לא רוצה שיחלים, עם האישה לא דתית. אבל בדרך כלל, אני מקפיד לקחת עדים אשר כשרים. עושים בידוי. הייתה חתונה, הייתה ציבור מלא. מחפש מתוך הציבור הזה שניים קשרים. ציבור דתיים, כולם דתיים, כולם. מחפש, מחפש, מחפש. עכשיו, מה אני נוהג? וזה יוצא לי תקלה. המנהג שאני נוהג, אני לא מ...
מתעסוקה, מה זה כבר הימי. כל העת שאני מקבל, תתוודא. מה זה הוידוי? אני לוקח אותו הצידה, לא אכפת לי ראש ישיבה, לא ראש ישיבה. אני גם מתוודא, הולך לא להתבייש, אני גם מתוודא. מה הוידוי? חטאתי, עוויתי, פשעתי, יהיה רצון, שלוח את העוד, ומה שחטאתי, ואני חם בחוקם, אמר לך רבים. יש עבירות שהוא פסול העדות. אני כבר מכאן מוכרח לומר לכם את זה. אני יודע, אולי גם אתם יודעים, יודע היטב. יש אפילו קלטת, דברים קשים. אדם, אפשר לקרוא לו תמיד חכם, דיין, דיין בית דין, יושב בבית דין, פוסק הלכות כהנה וכהנה. אני שם מדברת. כל פעם, כמה פעם, יכול להיות כל יום. דיין, אני מדגיש, דיין גדול, שאתם מכירים אותו ודאי. ידוע לי עליו, אשר הקליטו את דבריו. יכול להיות שהוא הסכים. הוא כילל את ראש ישיבה אחז, גם אתם מכירים אותו. ימות ויפול וזה, זה, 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 כל הקללות. פתח את האחד, זה היה פתח עוד הוקעה, והתחיל לקלל, לקלל. כמה פעמים עשה את זה? לא פעם אחת. פעמיים ידוע לי, יכול להיות שלוש פעמים, יכול להיות ארבע, חמש פעמים. כילל וכילל. כללות נמרצות. על פי הדין, מי שמקלל, פסול העדות. מה עם דיין? פסול לדיין. אלא, מה תגיד? גם כשזה נכון? מה? גם אם זה נכון? אני מתפלא על כבודו. מה זה נכון? מה זה נכון? מגיע לו. או ירגיז אותו. לא, לפעמים התורה אומרת. התורה אומרת שמי שמתנהג... אני מדבר לך, אגיד לכם, אם אתם רוצים הנהגה טובה, זה לא קשה. לא קשה. לדעתי, לא לקלל שום יהודי בעולם. מה אשר אבי לא אולי חפה? מה אתה אגיד, אדם שהוא רשע? גם לא. במקום לקלל אותו, תגיד השם, יחזיר אותו בתשובה שלמה. למה לקלל? וזה מנהג שערבים. עכשיו מי שרוצה לקלל את הערבים או גויים, מצד הדין מותר, אבל אני לא מציע, כי לא רגע על לשונו. אם אדם מתרגל לקלל, אז הוא אומר, זה כמו ערבי. ימות, ימות. עכשיו אני הבאתי, זה דבר אחד, אני צריך לספר בעניין הזה, מישהו בר דעת להוציא את זה, את הכלל מאיתנו. לא מקללים. אלא הרגיזו אותך, אתן לו מכות. מקלל, מה שהבאתי מהרמב"ם, כמה דברים. עכשיו הדבר הזה למעשה ידוע לי בסימן כ"ז בחושי משפט. לפני הרבה שנים קראתי אותו כאן. הרמ"ה, כ"ז סעיף א', הביא למעשה את דברי הרמב"ם. כלומר, פסק להלכה. מה זה הרמב״ם? זה להלכה. הנה הלשון של הרמב״ם. הרמב״ם אומר שבתורה כתוב לא תקלל חרש. מה זה חרש? לא שומע. יש חרש לא שומע לא מדבר. עכשיו חרש לא שומע את הכלל, לא שומע, לא מבין כלום. לא תקלל חרש. ולפני, לא תיתם מחשבי אתה מלך, אני אשם. בפרשת משפטים. כתוב, אלוהים לא תקלל, ונסיבה עמך לא טעו. מה זה אלוהים לא תקלל? דיין. אם אדם מקלל דיין, עובר שני לווים. גם יהודי, גם דיין. נשיא, הרמב״ם אומר כאביר חוץ הנדיר, מי שרוצה עיין, פרק גבה, הרמב״ם אומר, כל המקלל, אחד מישראל,
לוקג. מסלחני, אני לא מבין מה קורה בארץ, בארץ. למשל, אם אני, שיחתי את זה פעם הקודמת, בא אחד, הזמינו אותו לערב פסח, להתארח. מצא, אתם לא הייתם כאן, מצא, נכנס לבית, דבק, הוא ואשתו וילדיו, מה הוא מצא? שהשיש אין בו נייר כסף. אין כאן נייר כסף. אני אכנס לעשות, לסדר, בבית של... זה, בואו נחזור הביתה. תחזיר את אשתו אצל אדם. מי שיודע קצת הלכה, למשש את ההלכה, אין צורך בשיש. אין צורך בנייר כסף. עכשיו דבר הזה, אני בטוח שאותו אדם, ודאי שהוא כילל. כילל וכילל וכילל. איך זה הדברים האלה? יש כמה חוקרות בדורנו, ממש אי אפשר להבין אותן. אם מישהו יראה אותי, למשל, שאכלתי חלב, גבינה, עוגת גבינה, אכלתי אותה אחרי אכילת בשר. אם מישהו מכם, אני לא עושה את זה, אל תדאגו, לא עושה. מה, מה אתם עושים? מה אתם אומרים? אכלת, מה זה? אתה אומר דברי תורה, אתה אוכל גבינה אחרי בשר, אוי ואבוי. יכול להיות שיבוא לישיבה גם ויעשה מהפכה. על פי הדין, על פי הדין, הרמ"א אומר, האשכנזים נהגו פעם. אחרי אכילת בשר בהמה, אכלו חלב וגבינה אחרי ברכת המזון. מיד. כך נהגו פעם האשכנזים. אני כשלמדתי את הגמרא, יצא לי שיש איסור בדבר, נניח איסור, איזה איסור יכול להיות בלי ברכת המזון? חלב, גבינה, חמאה, אחרי בשר, איזה איסור? לא יודע כמה דרבנות, זה על פי הקבלה כנראה. איפה ראיתם את זה בדרבנות? היינו בגמרא, בחולים לא תמצאו את זה. כתוב שם בגמרא, בגמרא, שהוא נהג, כשאכל בשר, ואכל על סעודה שנייה, מזה למדו 6 שעות. אבל לא כתוב שהלכה כך. לא, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. לא כתוב הגמרא שצריך להיות כך. ובאמת על זה סומכים האשכנזים. מה הם עושים? אכלים בשר בהמה. ואכלים בקדם מזון, אוכלים חלב. אני רק אקבל פה את הדוגמה לדבר של העולם. מה קורה כאן? לא יודעים הלכות. לא רק לא יודעים הלכות, אלא עושים מההלכה קלה, חמורה, חמורה, חמורה. עכשיו ככה, הרמב״ם הזה הביא אותו הרמב״ם בסימן כף זין. אני מדגיש. על פי הדין, בסימן למדעת בחושי משפט, כל מי שחייב עבירה דברי דרשיש במלכות, פסול העדות. מה זה פסול העדות? אני מדגיש, למד דרך בחושי משפט. פסול העדות פירושו, אישה שהתחתנה על ידי שני עדים. אחד, צדיק יסוד עולם. השני, עם אחת, כילל. אחד הכינויים. הנה אני אגיד מה זה כינויים. אולי הרמב״ם אומר כאן ככה. תקטיר אותו. אישה המקלל עצמו לא קיים. כמו שכילל את האחרים, שלמה ישם עליך, אחד המקלל עצמו, או חברו, או דיין, או נשיא, אין לו לקח שיקלל בשם, מן השמות, כגון, וכולו, אלוקים, כיוצא בהם, או בכינוי, או בכינוי, לכינויים, כילל בכינוי, כגון חנון, מה פירוש חנון? אומר הרמב״ם, אם האדם אמר ככה, חנון יקריא פלוני. מה אתם אומרים על זה? היה מלכות. פסול העדות. לא, לא גמרתי. חנון קנה. הואיל והוא חייב עם כילל בכל הכינויים, כך עם כילל בכל לשון חייב. שהשמות שקוראים על רבי ברוך הוא עליהם ככל הכינויים. בקיצור, אני קצת למדתי. סתם למדתם, אני אומר כמה... שמות בשפות,
מישהו יודע ספרדית יכול לעזור לי בדור הזה. בון דיו. מבין מה שאני מדבר? אלוקים טוב. טוב, טוב. אללהו אכבר. זה ערבית. ביידיש, גוד גוט. ובאנגלית אותו זה. בקיצור, כל השמות האלה שאמרתי, אם יאמר אותם בתור כללה על מישהו, חייב מלכות, הוא פסול העדות. אני בטוח שיכניסו אותו בית כנסת בקלות. אבל מי שאמרתי קודם, מי שהוא עשה שהשיש במטבח אין בו לכסף, או... אני אמרתי השבוע, מי ששמע, אמרתי, בביתי היה מהכסף. אמרתי על אשתי, תשמעי, אני כאן בהלך הפוסק, אני קובע. למה עשית כאלה? אני מבטר לה, ודאי שאני מבטר בקום, מבטר. אבל אני צריך בהלך הלכה, למה עשית לי הכסף? מה נפשך? אם אתה עושה לי ניקי, לי אופי, לא אכפת לי, זה לא עסקי, זה לא מנערי. רוצה ככה וככה, מה זה אכפת לי? אבל אם אתה עושה מפנת ההלכה, אני קובע לך, לא את. אז אני קורא אותה. אמרה, לא לי יופי. עכשיו, אני שואל אתכם, לא מצוי שאנשים מקללים בכבוד רבי אליהו? קורה, כן. מה? אני לא רוצה לפגוע באף אחד כאן. אני בטוח. מותר לי להגיד, אחד, שניים, מכל שנמצא כאן, קילל. כן, אז זה כילל, אמר, הוא ימות, יקה אותו, ישתור את הרגל, יחלה. אמרתי, כינוי, השם יקה אותו. הנה, אמרתי, השם יקה אותו. השם יוריד אותו, השם יחלה אותו. לא, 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 לא. הרב, אם אדם אמר, השם יעשה איתו דין, זה נחשב כללה? לא, אבא קודם הוא לתפוס את זה, אבל זה מסור שמיים, לא מצא הדברים האלה. כמה אנשים מקללים. עכשיו אני מבין, מתלוננים עליי, למה אתה מצריך וידוי? אמרת, אבל למה אני עושה וידוי? התשובה, הנה, זה מצוי שאדם מקלל את חברו. או פסול העדות. אם אדם אמר, השם יקד פלוני, פסול. השם יוריד אותו, השם יעשה אותו עני. השם, אלוקים, בקוף. אני מדגיש, אלוקים בקוף. בקוף, אלוקים יקד אותו. פסול העדות. יש הרבה שמתחילים להגיד אין הרב ככה וככה ואחר כך מתחילים בשם אחר. אל תגיד לך, אל תגיד לך. הגמרא בשפוט ל"ו אומרת, דבר לא טוב אל תגיד לך. הגמרא עומד בשפוט דף ל"ו ואמרתי זה כאן כמה דברים. אני אבקש, אני לא אומר כאן חסידויות. הגמרא בשפוט דף ל"ו אומרת, מילה שתי מעשיות. שואל הגמרא למה שתי מעשיות? שמה הם? חנה, חנה, פעמיים, חנה. מה זה חנה? כשאתה אומר דבר רע, אל תגיד לך, אני אגיד ברכה, יברך לך. איך להגיד? אם הוא אומר כללה, איך? הוא. שואלת הגמרא, שואלת הגמרא, למה צריכים שתי מעשיות? אומרת הגמרא, הייתי אומר שבדיבור ועלמה, כן, אדם משנה, במה? במקומך, הוא. אבל אמרתי פסוק של תורה, פסוקים של תורה. לא מקראת התורה, פסוקים של תורה, מה שדרשן. מביא פסוק מכתבו, מביא בחוקותיי, וזה פרשה עוד יש בכללות. מביא את הפסוקים חדו, אסור. אלא תשנה, פסוק לתורה לשנות, ככה הגמרא עומד בשפוט דף למדבר. אני חושב, אני זהה בדבר הזה. אלה דברים חמורים. אדם פסול העדות. אז אם זה פסוק תשנה? הרמה הביא את זה, חושב משפט, מי שרוצה עין שם. סימן כזה.
הרמב״ם אומר את זה. בקיצור, עניין של כללות, כאשר משה רבנו פלט מפיו את המילים מחה, התקיים בפרשה הזו. כללה, צריך זה הרבה יותר. אני רק יכול לומר לכם, מי שחושב שבכללה יתוקן מישהו, שום דבר. גם לא עוזר לך. במקום זה, לך תדבר איתו, תבעיס אותו. כללה, בקיצור, אני לפני שאני אמשיך הלאה, מה אתם אומרים על הדבר הזה? גם בכללה. אסור לקלל. מה? אסור לקלל. לא, מה, למעשה, למעשה. מה? אסור לעדות, אין מי שעושה. לא, הלכה למעשה, לעשות, מה אתם חושבים? אתם הלכנו להפסיק ו... לא לקלל. מי שעושה לקלל, הוא יעשה לקלל. אבל לא לקלל. איסור תורה, לא בגללים. אם לא מזכירים את שם השם. אם לא מזכירים את שם השם ולא כינוי, רק אומרים הבן אדם ככה, יש איסור? רבי אליהו, כבודו מבין, ודאי שחמור, לגבי מלכות, מלכות, לגבי צורתו לעדות, לא שם השם, לא שם השם, כינוי, מה שאמרתי. לא, ואם לא. לא, ואם גם בלי כינוי, יש איסור, גם אם אין מלכות, יש איסור? אני הבנתי אותך, מסתבר שאסור. אלא בכינוי, לא בשם השם, בכינוי, יש כזה מלכות ופסול העדות, חז וחלק. היה מעניין אותי, אם אתם תראו, אני ראיתי באוטובוס, נסעתי באוטובוס, אחד אכל נקניק, ועם הנקניק, ראיתי באוטובוס, אני אתמונן, עכשיו, לפני הרבה זמן, בגברן. אכל נקניק, ואימו אכל גלידה. מה זה גלידה? פעם הייתה גלידה של קוביה כזאת, ושם חלב. אז איזה איסור עשה? גם לא דרבנה, לא ברור לי. מריטאין? מריטאין? יכול להיות הכל. על מריטאין אתם עושים זה, ולקלל מים מקלל. מי שרוצה את האמת לאמיתה לא שייך לקלל. אגב, זה גם דרך ארץ, לקלל בני אדם. אני כפי מה שאמרתי, הצעה, לא כדאי לקלל גם גויים, כי בסופו של דבר אדם מתרגל לדיבור רע, וזה לא בסדר שאדם מדבר דברים רעים. לא רגל על לשונו, לא רגל על לשונו. כי הלשון רגילה מה ש... אני מציע להפסיק מהדברים האלה. טוב, אני יכול להפנות את הדברים האחרים. יש, אני עשיתי. הוא אמר, ערבים, הוא אמר את זה לערבים פה. אה, לא, ערבים. ערבים, מה אנשים? לא להתרגל. חברים, לא להתרגל, הרב אמר. אני כבר אמרתי, לא טוב. מותר לי להגיד לא טוב, זה ברור לי שלא טוב. לקלל בכלל. מי שמקלל, מתרגל, מקלל, יהודי, הדבר הזה, מה תגידו על אדם שמקלל אביו או אמו רחמנא ליצלן? מות יומה. חייב סקילה, עבוד חמור, זה רגיל, אם אביו יגיז אותו. אני עובר בחברון, הולך לתת שיעור, פגשתי אחד, אומר לי, אביו נפטר. מה קרה? הוא לא בא ללוויה שלו, הבא לא בא ללוויה שלו, לא שבעה, לא כלום. הוא שונא את אביו. אביו, מה הוא אביו אפיקורוס? לא, אביו דתי. אה, הוא לא היה שם את הנייר כסף בפסח. מה? הוא לא היה שם את הנייר כסף בפסח על השיש. פשוט הוא רצה להלוות לו כסף. מי מדובר כאן? לא יודע אם אתה לי להגיד את זה, אני מקווה שאתם לא יודעים מה מדובר. אדם מוהד, מוהד. לא בא להלוויה של אביו, שונא את אביו. הנה, מה אני מתרגל? ובדברים האלה קורה שאדם מקלל גם את אשתו.
לפעמים במתבניו, שהם רוצים סיפור. אני הייתי גר בבית ישראל, אתם יודעים מה זה בית ישראל? שכונה. שכונה, בתי משענים. בקיצור, החלום שלנו, החדר פונה לכביש. ומול, יש בתים. אני רואה, אישה, לא חשוב בעידה, מרב קמינה, אישה, מקללת את בנה כללות כאלה נמרצות, אי אפשר לתאר אותן. עכשיו מה ההמשך? אני מדבר לכם דברים שאני מתעד. הנכון הוא שאני הייתי צריך לצאת מהבית וללכת אליה ולומר לה, גברת, את עושה עבירה חמורה. אני צריך להוכיח, מה עשית את זה? עברו שנים. אני אספר לך מה עשי שהיה. אני בא לתת שאול בן ביעקב. אותה אישה, הבן שלה, עברו דירה לביעקב. הבן שלה לא הלכת, חלה באיזה מחלה מסוים. אני לא יודע, בסיבה, אין אף כמינה. טוב, אפשר להמשיך הלאה. אני מקווה שיועיל הדיבורים האלה, לא לקלב, מה מציע לו, לא יהודי ולא גוי, כדי שהלשון שלו, שלנו, תהיה רגילה, לא לקלל יהודים. כפי מה שאמרתי, אם אדם שמע יהודי קילל, אז פסו לעדות. להיות פסול לעדות זה צריך בית דין או אם בן אדם נגיד הולך? לא, לא צריך בית דין. אז אם בן אדם הולך ל... לכן אני עושה את הדבר הזה, כל מי שבא להעיד, ככה אני מקפיד, חוץ מכאן. אני מדבר על עשרות שנים אני מחכה. כאן זה הייתה לי תקלה. תמיד מחייב אותה להתבדות. הביטו, יכול להיות, מועיל, יכול מסתבר שיועיל, יכול להפעד לדבר הזה. כאן, לא יודע מה מותר לי לספר, באו שניים להיות עדים, שניים, אבל תסלחו לי, אני אנסה להסתיר, לעמעם, שניים גדולים בתורה. זה, הבנתם מה זה? מפורסמים בתורה, מפורסמים. אני אמין שאתם אחד מכירים אותו בתורה, אמרתי לעצמי, אבל יש לי מנהל, חייב אותם להתוודות. אמרתי לעצמי, כן, לא, כן, מה הדברים האלה? אני יודע מה שיעשו לי. מסתכל, אמרתי לעצמי, אמרתי, עקבי. ניגשתי בתחיור, חיימות חיימות. אמרתי לראשון להתוודות לעצמי. לא. הפעם אני נכשלתי, כי הסכמתי לערוך את החופה, כי לא, עכשיו לא הייתם עושית. אתם רוצים להתבדות, אני לא מחתן. תענו אתם. הרב, לא היה כדאי לעשות, להגיד להם, בואו נתבדל ביחד עכשיו לפני המעמד, אז לא היו מגישים שהרב איתם, אז לא היו מגישים. אני מתפלא עליך, רבי, אמרתי את זה מקודם. אני תמיד אומר את זה, לעדים, אני אומר, תסלחו לי, אני מתוודא. בואו במקום צדדי, הולך לאיזה מקום צדדי שאף אחד לא שומע, אני מתבדה. תגידו אחריי מה שאני אומר. אני מתבדה, חטאתי, עוויתי, פשעתי, רצון שלוחת העוד. תגידו אחריי. תמיד הצלחתי. חוץ מהפעם הזאת, תמיד, תמיד הצלחתי. כולם מתבדו. הייתה החתונה של המשפחה. חן. אני נתנו לי אף את הקידושים, בקיצור, מה עשה אבי הקלה, תקיף, הביא, רצה להביא עדים רבנים מחוץ לארץ, שלא, הוא מזה. הרי אני מתמיד לבחור את העדים, אני בוחר את העדים, כמעט שאני מתמיד על העדים, זה מה שיש. בקיצור, שקלתי, אמרתי, אני לא מחכה. אני אלך בצד, היו כמה אחדים, היה שם, אתה צודק, תעזוב.
כאילו כן, לא, כן, לא. ובסוף נכנעתי שוב, נכנעתי. אבל זה דבר אחד, בתנאי. רבנים לא רבנים, חייבים להתבטא. אם לא, אני לא עושה. אמרתי לו, אוקיי. ניגש אליהם, אתם אומרים, כן, ברור שכן. שני רבנים חוץ לארץ, אבל כאילו זה חשובות. הלכתי איתם איזה פינה נדחת, ושם אמרתי איתם את הביטוי ברוך השם. טוב, אני חושב שנעבור הלאה. יש כמה דברים שקשורים בדיבור. אני אומר מה שאני יכול למנות. א', כללה, מה שאמרת עכשיו. לשון הרע ורחילות, כולם יודעים. לשון הרע, מה זה לשון הרע, מה זה רחילות? מה ההבדל בין זה לזה? רכילות מספר סודות, לשון הרע זה אמת. מה? רכילות זה סודות? זה סודות. לשון הרע זה דבר אמיתי, אמיתי, למשל הוא גנב. הוא באמת הוא גנב, הוא גנב. אסור לספר עליו שהוא גנב, זה לשון הרע. רכילות, למשל, אני אגיד דבר שירגיז אתכם, הוא גנב 10 שקל. זה המספר אומר, אני ראיתי אותו, הוא גנב 20 שקל. איזה 20? לא גנב 20, רק 10 שקל. זה רכילות. הוא לא מוציא שם רע, שהוא משקר. זה שם, זה רכילות. לא, זה רכילות. אני מסביר, מה יודע, בין לשון הרע לרכילות, זה אלה הדברים. רכילות, לשון הרע זה גימות ורכילות זה אמת. כמו אני אומר עליו, הוא קם בשמונה לתחילה. רכילות לא, לא אמת, לא. לשון הרע, אמת רכילות, שם שקר, שם שקר. מה זה עושה את שם רע? מצד שבע זה שקט, זה גנב, אבל כאן רכיל מספר עליו דברים שהם לא ככה. אני ממשיך, מה אני יש עכשיו? כללה? אז הרב אומר שרכילות ומוציא שבע זה אותו דבר. לא, לא. אותו עניין, רק כאן, מה דיברנו עכשיו, כללה? לשון הרע רכילות, תעזרו לי, דיבור, איזה דבר זה דיבור? דברים. יפה, דברים ושבועות. אני לא יודע מה אתם עושים. מרן סימן רז גימל, אמרתי את זה כאן כמה פעמים, רז גימל סעיף הלב. הרמב״ם אמר את זה, גם זה פסק הלכה. אסור לדור. אסור לדור. וגם אסור לקיים. אדם שנדם נהדר. אסור לקיים. מה עושה אדם שנדר נהדר? הכר עליך, שלושה. כאן בישיבה, שם אני זוכר מקום. בא איזה אברך, הוא אומר להטיל לו שבועה. הוא נשבע. מה זה נשבע? מה הוא, איך נשבעים? לעשות מעשה. לא, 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 לא. איך נשבעים? מה שבועה? להגיד שם השם. זה הכל. לא, בלי שם השם. הוא אומר, אני נשבע, זה כבר שבוע. הוא אומר, שבע, לא לי... מה? לא, לא, שבוע, יש הידר, נדר. לא, אני עושה, רוצה לשפיע את הכל. מה ההבדל בין נדר לשבוע? נדר, חפצה, שבוע גברה. אז למשל, נדר, תפוח. תפוח הזה, קונם עליו. זה נדר. מה זה שבוע? אני אשמע לך, אני אשמע לך. לא, אני עושה לעצמי, אני... נדרים מחל את האיסור על החפצה, שבועה. אבל שבועה יותר חמוק כדי לבטל, לא? פשיטה. כשהוא בא ונשבע על זה, אמרת, אני לא מוכר לעזור לך. אמרת, אני בדיחותה. אתה מראית? סכום כסף אדיר, שעובדה לא יכול לתת, אני לא יכול. אמר, אז מה לעשות? אמרתי שיעצה, תיקח כאן 3 אברכים, אני אעזור להם איך להתיר. אני לא אעשה את זה, כי עשית דבר חמור, אם הייתה לבי, הייתי שם אותו בבית סוהר. אבל אני לא אומרת באמת שזה גם בשבוע, אני אומרים באמת. יש אנשים אומרים, ככה היה, ככה, יפה אמרת. יש כמה מילים, באמונה למשל, או בחיי, יש כמה מילים שהם כעין שבועה.
להיזהר בדבר הזה. אחי, אני צריך להיזהר, לא להגיד באמונה. אתם אומרים באמונה? לא אומרים באמונה. אבל שבוע פירושו אני נשבע. עכשיו צריך פה הגיעה. מדובר כאן מוכר חליפות ישנות. לפני הרבה מאוד שנים. יכול להיות 2,000 שנה. בערך. אברך. קוראים לו רבי שלמה. אני מדגיש. הוא אברך. יכול להיות שראש כולל. לא מה. אני מדגיש. ספר לי. בא לקנות חליפה. את המוכר שאל אותו. למשל. כי לא זוכר. אמר המוכר. החליפה עולה 150. אני מדגיש. משל. אמר לו רבי שלמה. אני מוכן לתת לך 120. לא. קם ונשבע. ואמר נשבע שמה? שהוא קנה אותה, כמה הוא אמר? ל-50. לא, המוכר נשבע, המוכר נשבע, שהוא קנה אותה מה-50 המעלה. בסוף מה קרה וכמה מכר אותה? 120. לא, 120. מה זה הדבר הזה? מדובר, באיזה אדם מדובר כאן? לא ארטילאי. אדם סובר, אדם דתי. נשבע. על מה? מה זה הדברים? למה נדור? אני נדרי מצווה? גם לא. אני נלחצתי. יעני של הצבא, טעו, המחשב טעה, שלחו לי הזמנה, אני בעשרה, צריכים להתגייס מחר. כן, היה גם. עכשיו עשרה, היינו 10 אברכים. 9 או 8, לא זוכר, ברחו מהבית. לא רוצים שהמשטרה הצבאית תבוא ותיקח אותה. אמא שלי, הלכתי להיות משה טננבוים, יודעים מזה? מזכיר ועד הישיבות, כבר נפטר. אמרתי לו, אז אני אומר, טעות. טוב, בקיצור, הלכתי לגובה עריות. מה זה גובה עריות? משקעת הגיוס. מה? משקעת הגיוס. כן. שמלר, היה שם קצין וצבא וחיילים וכל הזה. הגיע תורי, בהתחלה חשבתי אולי לנדור, לתת כסף, ללמוד, כדדה. אבל לא. כי זה הגיע תורי. אני מלא לו, אומר, אתה רואה, זו טעות. הזמן הטוענים, מדהים צבא. אומרים לו, טעות, אני יודע שאתה צריך לבוא מחר. עכשיו תגיד לי, באותה צורה. אתה מבטיח לי לבוא מחר? מה הייתם עושים? לא. בעזרת השם בלי נדר. אם יצא השם. בקיצור, אמרתי לו, חד וחלק, לא. לך הביתה. תגידו, נס, לא. אמרתי את האמת, לא. כי אני לא חייב. לך הביתה. אדם שהוא רוצה ללכת דרך האמת, מי ירצה? הראש ברוך עוזר ועושה עדת ישמעיה. טוב, אני חושב לגבי נדרים, מה אמרנו כמה דברים? אמרנו כללות, נדרים ושמורות, לשון הרע ורכילות, עוד דבר אחד שמאוד הרבה נכשלים בו. אתם יודעים מה הוא? ניבול פה. יודעים מה זה ניבול פה? לא כולם, יודעים מה זה ניבול פה? ניבול פה. אה? כל האומר. מה זה ניבול פה? מה זה ניבול פה? מה זה? לא לדבר יפה. אנשים שחקים. אני לא יודע. לא לדבר יפה, לא? לדבר דברים לא יפים. מי שעושים בצינה. מה? ניבול פה קשור. איש ואישה, כל מה שקשור איש ואישה. עכשיו, כמעט כולם נכשלים,
אני יושב באוטובוס, ספסל הראשון. אז הרדיו פתוח, שר שירים של ניבול פה. מה עושים? סותם את האוזניים. אומרים לנהג שימך. אומרים לנהג שימך. אמרתי לו, אני תפסיק, אני לא רוצה לשמוע את זה. לא משנה, לא יכול. מה יכולתי לעשות? יש כאן שעושים דבר כאן, ניבול פה, לדעתי, פעם דיברתי כאן, זה חמור מאוד, הרב קצין היה, מה אמר לך את הדברים האלה? טוב, לעני ניבול פה, אני לדעתי חמור מאוד מאוד. מחליט הנפש, עושה אותה, קטנה, זולה. אני אפילו את המילה, בשיעורים שלי, אלה ששומעים, זין ואב נונה, לא להגיד אותה. כשכתוב כתוב, הבנתם מה שאני מדבר. כן. יש שאומרים בת נפקה. בת? יפה אמרת. למה שאני משהו אומר ביליהו, ישר כוחך. מן הנפקה. אונקירוס. לא, נפקה לא אכפת לי. לא, הוא? מה? אומרים נפקת ברה, ככה אומרים. לא, זה לא אכפת לי. זה לא. אבל משהו התכוונת? זה עם אבנונה? כן, באונקירוס שמעת... שהוא, עד השעה זו. ניבול פה. אני לא מבין מה קורה כאן, בלי ישיבה זה, בלי ש... איך נתנהגים עם ישיבה? זה היה לרפה. אני רשמתי לעצמי לשון הרע רכילות, נדר משפעות, כללות, גינון וחפות הזולת, למשל, לומר לחברו, אתה טיפש, אתה חמור. במובן, מה עוד? שקרים, שמרחים עליהם. זה אני, אין לי מה לדבר כבר. שקרים. אני הייתי מצרף לבית כנסת, שוחט, ולא סוחר. אני מבין מה שאני מדבר ולא. סוחר סתמו. באתי, קניתי חליפה לפני הרבה מאוד שנים, אמרתי לו, קצרה, לתקן, אין לו, רציתי, אני אסדר אותה, נכנס ויצא. למה? איזה לדבר אותה? אמרתי לו, תיקנתי אותה, תיקנת אותה, מה תיקנת אותה? שיקר אותי, רמאי, שקרה. טוב, ניבול פה, אמרתי זה כבר. חניפות, חניפות זו בעיה. חניפות זו בעיה. למה זו בעיה? כי מאוד רצוי שאדם עם אשתו לא חניפות. שמע אותה. לפרגן. יפה אמרת לפרגן. עכשיו יש דבר שאתם, לא רק אתם לא יודעים. לא עליכם. מעשה שהיה, אבי נפטר, אם היה אבי זכרונו לברכה או אחי או לא נפקא מינה. ישבנו, אבינים, קם אחי צעיר, רצה לטלפן לארצות הברית להודיע שנפטר. צעקתי עליו, אסור, אסור הטיימה. בסוף הלכות אבינות, תעיינו, מי שאומר שפלוני מת, עליו נאמר, מוציא דיבה אוקסיל. אבל תשאלו איך לפרסם, זה מותר. דברים שצורך צורך, אבל סתם להגיד פלוני מת, למה לספר? אתם יודעים שהרדיו יש בו מרעין בישין. כל הדברים האסורים הרדיו אומר אותה. מי שומע רדיו, מתפתם, מסוים כבר. טוב, זה לדעתי מה שאלה. אני חושב שמותר לי לעבור לנושא אחר. קצת, קצר אני אומר,
רוצה שפעם אחרת תהיה זה. כאן כתוב בפרשה הזאת, ואלה הבגדים אשר יעשו, חושן ואפוד ובעיר לכתונים תשפט מצנפת, אז לכבוד ולתפארת, לכבוד ולתפארת. יש פסוק, זה אלי ואנבהו, התנהל לפעמים במצוות. כלומר, כל מצווה לעשות אותה כמחתה. מכאן כאן אדם שהוא רב, צריך ללבוש מעיל ארוך, כובע מתאים, לולב, אתרוג, שבת, המפות, אלו יפות, תפילין, קרות יפות, תלית גם, בקיצור, זה אלי ואנבהו, התנהל לפניו במצוות. חשוב מאוד מהדברים האלה. אני דבר קטן אגיד לכם, יש לי תלית של חול, יש לי תלית של שבת, תלית של שבת עם תכלת, גדולה ויפה, עם תכלת. צילו, היא אומר, אל תזכם. כלומר, זה לא כותל פחש בה. אבל, וגם, ות ביתי, צועקת. תזרוק את התלית הזאת. למה בכל זאת אני ממשיך, ואז אני מסיים? זאת התלית. גר רגש, קשה לי. אותה תלית שהתפללתי בה כל כך הרבה מאות שנים. כך וככה, לזרוק אותה. קשה לי. אפשר לשמור אותה. אפשר לנקות אותה, אני חייבש. בקיצור, זה אם גם בהו, התנהל פעם, ישיבות ברוך השם היו, אמרו לי, סיפורים, ישיבות פאר והדר, כך ראו להיות, רק מה שכואב לי, יש אנשים, זה מנהג, היה מבין יבין, יכול להיות מגר, סייד, פחח, לובש מיל ארוך, זקן, זקן, פאות, כובע כהנה וכהנה, נעדר בתלית של תלמיד חכם, ואין לו תלמיד חכם. היום בני ישיבות, מי שעמד בישיבה, רשאי, קצת רשאי, ללבוש מעיל, אני לדעתי, אבל לא חייבים לקבל, זה לא... בני ישיבה, מה נפשך? יש לו תואר רב, ללבש מעיל ארוך. אין לו תואר רב, לא, מעיל קצר. אני, כמו שאמרתי, בזה, לא מתערב. ירצו ויחונו אותנו, ישיבת נזכן לכולה שלמה.